לקבל מכם, אזרחי ישראל, מנדט ברור לעשות זאת. בחודשים האחרונים הובלתי מאמץ מדיני בכיוון הזה, ובימים האחרונים בשלו התנאים המדיניים לכך. היום אני מודיע על כוונתי להחיל עם הקמת הממשלה הבאה את הריבונות הישראלית על בקעת הירדן וצפון ים המלח. הישן המקורי של עם ישראל, ואנחנו נבנה עוד אל קנה ובעוד אל קנה ובעוד אל קנה.